לא, היא לא שחקנית, היא לא זה, אני כן שחקנית. כן, אני משחקת את אהובה, מנהלת קליניקה ביד רמה. באתי, ביקשו ממני לעשות אודישן, כמו כולם, בטח את ראית שאני חטפתי במקום לפרגן, למה אתם לא מפרגנים? במקום להגיד, וואי, בהצלחה, איזה כיף לך, לא, היא לא שחקנית, היא לא זה, אני כן שחקנית. יש המון שחקנים, ופתאום מגיע מישהו שהוא שם, ונותנים לו את הצ'אנס גם לעשות אודישן, ומספיק שהאודישן שלו יהיה באותה רמה כמו השחקן האנונימי, אז הוא יתקבל. עכשיו, אני לא הבן אדם לחוס עליי. זה ככה העולם, לשם זה הולך. אז או שאתה יכול לשבת ולבכות, או לבוא ולהגיד, אוקיי, אז אני אעשה משהו בנידון. אם התגובה לקהל היא שכל אחת יכולה להיות שחקנית, אז את חושבת שגם כל אחת יכולה להיות זמרת? קודם כל, אני לא אמרתי שכל אחת יכולה להיות שחקנית, בטח ובטח לא זמרת. מה שאת חושבת זה שבעצם ניקול לא זמרת. מי? ניקול, ריידמן. שהיא לא יכולה להיות זמרת ושזה לא משהו שכאילו, את אומרת, או שיש לך כישרון או שאין לך. אני, ניקול מה? ניקול ריידמן. לא, לא... היי ניקול, תקשיבי, אין לי שום בעיה שתקללי, תגידי מה שאת רוצה, רק דבר אחד יש לי אלייך, בבקשה. רק אל תשירי, בבקשה. אני באמת לא חושבת שהיא שרה, אני לא היחידה. אבל שתעשה מה שטוב לה, אני פשוט לא הייתי אומרת את זה בכל רם, ולא הייתי מעליבה או מכניסה לאף אחד אם היא לא הייתה מתחילה לרדת למקומות מאוד נמוכים. אז אני לא אחת שמקללת, ואני לא אחת שצועקת, אני מכניסה, זאת אני, ככה אני. מתנצלת ממה שאמרת לה, או שאת עומדת מאחורי זה ב... על מה נתנצל? שתפסיק לשיר? את משווה, תפסיקי לשיר שזה... אני לא היחידה שחושבת את זה, אבל שתעשה מה שהיא רוצה, לבין, להגיד לבן אדם, אני מאחלת לך שיהיה לך הלוויה בזום למישהו מהקרובים שלך, נו באמת, אז זה לא, זה בכלל, אי אפשר, זה לא נמצא על כף המאזניים. אז זה, לקחתי את זה למקום, בחרתי לקחת את זה למקום של הומור. זה שזה פגע יותר, וזה עשה יותר עד, וזה הצחיק יותר את כולם, וזה, אני שמחה מאוד, זאת הייתה הכוונה. ודרך אגב, אם היא רוצה להתנצל, אז אני מקבלת את ההתנצלות שלה. תני למצלמה, ניקול. ניקול, אני מקבלת את ההתנצלות שלך, שעוד לא קרתה. טוב, אני חייבת לשאול אותך, את באמת משחקת פקידה בבנק הזרע, אז תהיתי, מה הידע שלך בזרע? שומעת! כשעברתי לבעלי, אז הוא אומר לי, אוקיי, מה, מה התפקיד? אז אמרתי לו, תקשיב, אני בקליניקה של... אומר לי, מה? אמרתי לו, של זרע, תרומת זרע. מה? מה קורה, מאיה? טוב, מה נשמע? בסדר, איזה יפה פה הנופה. משהו! את משקיפה על גברים, בוחרת אותם בפינצטה. כן, בהחלט. רווקים אני מעדיפה, מי שלא מכיר ולא עוקב. אני מחפשת את רווקי ישראל, כי אתם לא יוצאים מהבית. אתם לא יוצאים, יש מלא רווקות שוות, הורסות, איכותיות. ואתם, כולכם כאילו בבית, עם הג'ויסטיק, עם המשחקים בסוני, כולכם כאילו באמת, צאו! ויש פה את נעמה על הסט, שיש המון טענות ברשת שהיא לא שחקנית והיא באה מעולם הריאליטי ואיך נתנו לה פתאום תפקיד של משחק. אם היא לא הייתה טובה, אז לא היו לוקחים אותה. לדמות שלי קוראים אלה. היא מאוד מצחיקה, היא חריפה. בעצם זה מדבר על הסיפור של זוג שמתקשה להביא ילד. אני יכולה להגיד לך שבאופן, אני מכירה את הסיפור הזה מקרוב, על טיפולי פוריות, אבל אצלנו בבית לצורך העניין זה היה... שאני כאילו הפגום, ככה קוראים לסדרה. בהתחלה זה פתח לי ככה את כל הרגשות כי זה החזיר אותי אחורה. כל הסיפור של אל תיכנסו לי לרחם זה שכל אחד רשאי להחליט על עצמו. כמה הוא מוכן לחשוף מהחיים שלו. אף אחד לא רשאי לשאול אותך ולהגיד לך, תגידי, לא בא לך להביא ילדים או את בהיריון או מה, לא בא לך. אז לפני שאתם פותחים את הפה שלכם וחושבים שהכל ככה בקטנה, זה לא. תשמעו, עברתי את התהליך הזה הרבה זמן לפני ששיתפתי אותו. כששיתפתי אותו, זה היה כי פשוט... זה היה די. כבר לא הייתי יכולה לחזור מהבית חולים, מהזריקות, מהבדיקות, ולא יודעת, אתה לא יודע אם מישהו מהמזכירות, אם מישהו מהקופת חולים אומר, מספר לכתבי רכילות, אבל מתקשרים אליי מעיתונים ואומרים לי, מה, שמענו שאת בהיריון, והרגע הודיעו לי שהעובר שלי לא תפס. זה שובר אותך, ודי, ואז אמרתי, די, חלס. אני פותחת את זה, אני לא צריכה לשבת בבית חולים
כל הזמן בבדיקות ואומרת לעצמי, אוי, רק שלא יראו אותי. קל להגיד את זה, אבל קשה ליישם את זה. אני חושבת שאנחנו כחברה חייבים ללמוד, להיות קצת יותר רגישים, קצת פחות שיפוטיים, ולכבל את הגבולות אחד של השנייה. אנחנו מצלמים את הקמפיין החדש של סיס, חברת ספורט חדשה, ישראלית בארץ, מבית מניה, והיום אנחנו מצלמים את הפרסומת המרכזית. חסרה לי פה איזה צלע לידך. אני אומרת שהיא תמיד חסרה לי בימי צילום. כי היו שמועות ככה על קרע ביחסים, שאולי אתם כבר לא חברות, בגלל שבאמת גם היא פתחה מותג לבגדי ספורט. ואנחנו קוראות את זה בצוחקות. כאילו, את יודעת, הראשונה לספר לה על המותג של הספורט של נועה, זאת הייתי אני, וכמובן שגם ייעצתי לה, וכל מה שקורה מאחורי הקלעים זה גם מתקשר לבננות, ואני הראשונה באמת להרים לה. אפילו הציע לי להשתתף בהתחלה, אבל בגלל שהייתי במותג ספורט אחר, בחוזה לא יכולתי. וככה לאט לאט רצו שמועות, אבל כמו שפרגנתי לה וקיבלה את זה באהבה, אני כנ"ל כאילו ההפך, היא הראשונה שסיפרתי לה ברגע שחתמתי, זו הייתה נועה, והיא עפה על זה, והיא אמרה לי כאילו, אני הכי שמחה בשבילך. לא יהיה קשה עכשיו לחלוק סודות מסחריים, כאילו חברה הכי טובה, לא להתייעץ איתה, לספר לה, לא לספר לה. אנחנו מדברות, מתייעצות, להפך, היא הראתה לי את כל הקולקציה שהיה לפני שהיא יצאה, שלי עדיין בפיתוח, אז לא יצא לי כל כך להראות לה, אבל כמובן, לפני שזה יצא, אני אראה לה ונדבר ונתייעץ. עד איזה מידות יהיו בגדי הספורט? זאת שאלה יפה. אני יודעת שיש עד לארג', אני מאמינה שגם יהיה יותר. הנה, בדיוק פה לוחשים לי שיהיה אקסטרה לארג', טעות שלי. ואני גם מדרבן שזה יהיה יותר. זהו, כי עם המותג שלנו. זהו, כי בעבר באמת היו ככה דיבורים על זה שנטע ברזילה הייתה רגימיק, ושלא באמת היה אכפת לכם ממידות גדולות. אני מניחה שזה לא נכון, מה יש לך להגיד על זה? זה ממש לא נכון, מאז לקחנו את מירב, שהיא תגמנה לנו לקולקציה של שנה אחרי זה, כל הדוגמאות באתר, כל המידות עד אקסטרה, אקסטרה, אקסטרה לארג' שנמצאות באתר, בחנות גם אפשר לבוא למדוד, וזה גם משהו שאני פה חד משמעית אגיד לסיס, אני חושבת שזה, יש מקום לכולן, ולנו זה פתח דלתות, וזה מהמם, וזה חשוב, ואני פה כדי לעשות את זה. מדהים. טוב, את עכשיו נוסף לך גם הטייטל שחקנית, את משחקת בסברים הרנן. אני מקבלת כאילו אחלה של תגובות, אני עדיין לא ראיתי את עצמי על המסך, רק פרק אחד קטן קטן. מה הדמות שלך עושה? אני בעצם הבייביסיטר של הילדות של שי ושני. זה כזה הבייביסיטר שנדלקים עליה כזה? כאילו זה הסיפור? אתם תראו. מה את חושבת על המחליפה שלך בסקר הנזק אחרי באמת הטרגדיה שהיא עברה? מדהימה, אני חולה על אנה, אני חולה עליה והיא... אין דברים כאלה ואני חושבת שזאת אחלה של בחירה וזה אחלה של חיבור. מה את חושבת על מה שקרה לה? שהיה לי מאוד קשה, ואת יודעת, אני גם מחכה לראות כמו כולם את הסיפור שלה שעוד מעט הולך לצאת, ובוא נראה אחרי זה, אני לא יודעת בדיוק מה קרה, אבל מאמינה שהיא עברה תקופה לא פשוטה, ואני שמחה מאוד בשבילה שעכשיו היא ממשיכה ומראש קדימה.